היום אנחנו נלמד יבמות דף צד ט, המדף היום מוקדש לידי דבורנית שוורץ, הצלחת קמפיין גיוס המונים של קהילת שירת התמר באפרת, ומתוך הערכה עמוקה לרבנית הקהילה שירה מרלי מרס. אוקיי, אנחנו נתחיל את הדף, יש לנו, זה דווקא דומה לחידות שהיו לפני יומיים, שיש כל מיני מקרים, אפשר להגיד מוזרים, אולי אפילו משחקת עם הדברים כאן, ממליצה כל מיני כאילו אופציות מעניינות וקצת רחוקות אפשר להגיד, ובהמשך כל העניין של החמש נשים שנתעברו ולדותיהן, אוקיי? אז לפני שנתחיל רציתי לתקן משהו אחד מסוף הדף הקודם, אז בעצם ראינו את המקרה האחרון שם, כן, אז אנחנו בתוך משנה של חמש נשים שנתעברו ולדותיהן, כן, אז הם בעצם עובדים ילדים, ואז פתאום כולם התבלבלו, לא יודעים מי שייך למי, והגדילו ונשאו נשים ומתו, וארבעה חוצים לאחד ואחת מייבן. אז סיימנו עם המקרה שבעצם אם חלק מהם אחים, ואחים מן האב, וחלק אחים מן האם, ובעצם יש אפשרות שיש אחד או שניים מהם, כן, תלוי אם זה כהנים, אם זה אחים, שלא יכולים לעשות ייבום, כן, או אם זה כהן, כי היא כבר נחלצה על ידי מישהו אחר והיא חלוצה, חלוצה, וכהנים לא יכולים להתחתן עם חלוצה, אישה שעברה חליצה, ואו בגלל שהוא אח, ואח מן האם ולא מן האב, ואז זה בעיה, כי כן, יש איסור לרשת האח, שרק בגלל ייבום, כן, אנחנו דוחים, אבל כאן יש, כן, שוב, הם כולם ספקות, אז אולי זה אחיו מן האם, אבל אולי זה אחיו מן האב, ואחיו מן האב אי אפשר לעשות ייבום. אז מה שהיה כתוב כאן, אני פשוט שמתי לב אחרי שלימדתי את זה, שאומרים שמי ש... כן, אז לדוגמה, מקצתן אחים מן האם, אחים מן האב חוצים, כן, אז אחים מן האם חוצים, ואחים מן האב מייבמים. זאת אומרת, למדנו שעושים ארבע חליצות, ואז אחד מייבם, וכל אחד מייבם, אחד מהאנשים, במקרה הזה מישהו אחר מייבם בשבילו, כאילו בעצם מה שקורה כאן, שהאחים מן האב, האחים מן האם עושים חליצה, ולא יכולים לעשות ייבום לאף אחד, אז הוא חולץ לכולם, כי אולי זה ספק אחיו, אשת אחיו מאמו, ואלו שמהאב עושים את הייבום במקומו, אוקיי? ולכן גם, אם מקצתן כהנים, מקצתן אינם כהנים, הכהנים חוצים ושאינם חוצים מייבמים, אלו שלא כהנים, הם עושים את הייבום בשבילם, כאילו הם מייבמים את הנשים שאי אפשר, אז יוצא, שבמקרים האלו מישהו אחד מייבם יותר נשים, זה מה ששכחתי להזכיר, ורק אם מקצתן כהנים ומקצתן אחים מנהם, כאילו אם כולם יוצא או כהנים או אחים מנהם, ואז כולם עושים חליצה ואין מקרה של ייבום כאן. עכשיו אנחנו נצטט כמה ברייתות עם מקרים קצת מוזרים, או ככה שיוצא דברים לא סטנדרטיים. Okay, ובואו נתחיל גם נעלה את המצגת, זה מאוד יעזור היום. אוקיי, יש, תנו רבנן, יש חולץ לאמו מספק, לאחותו מספק, לביתו מספק. עכשיו נראה שלוש מקרים, שבעצם או הוא יכול לחלוץ לאמו, או אחותו או ביתו מספק. עכשיו בואו נחזור לתחילת המסכת. תחילת המסכת מה למדנו? שבעצם אם זה אמא שלו, או אחותו, או ביתו, כן, פטורים מייבום. אבל במקרה שלנו, בגלל שיש בלבול בין ילדים, ואנחנו לא יודעים מי זה מי, אז יכול להיות מצב שמישהו תצטרך לעשות חליצה לאמו מספק, או לאחותו מספק, או לביתו. אז בואו נראה איך, כיצד. אמו ואישה אחרת, ולהם שני זכרים. אז בעצם יש לנו יוסף חצרון, הם שני זכרים, ונולדים מזיווגים אחרים. אוקיי, יש רובן וחנה הולידו את חצרון, ויעקב ורחל הולידו את יוסף. אוקיי, אז בעצם יש אמו ואישה אחרת, להם שני זכרים, וחזרו וילדו שני זכרים במחווה, okay? שזאת אומרת שהם היו במחווה, הם היו איזשהו מקום מסתור, והתבלבלו הילדים, אז פתאום יש לרחל ויעקב עוד בן, ולרובן וחנה עוד בן, אז ליוסף יש אח, ולחצרון יש אח, אבל אנחנו לא יודעים מי האח של מי. הוא בא בנה של זו, ונשא אמו של זו, ובנה של זו נשא אמו של זו. אז בעצם מה שקרה, ששני הילדים האלו, כל אחד בעצם התחתן עם האימא של השני, אוקיי? אז כן, יש לנו דוד ושמואל, אנחנו לא יודעים, הם הבנים שלי,
כאילו מה שקורה, יוסף וחצרון, עכשיו יוסף וחצרון הם ודאיים, אנחנו יודעים בדיוק מי האמא שלהם, נכון? אז כן שוב, יוסף הוא הבן של יעקב הרחל, וחצרון הוא הבן של ראובן וחנה, אז אין ליוסף שום קשר משפחתי עם ראובן וחנה בעצם, אז אם ראובן מגרש את חנה לצורך העניין, הוא עושה משהו, כן, הם כבר לא נשואים, ויוסף מתחתן עם חנה, וחצרון עכשיו מתחתן עם רחל, כי היא כבר התגרשה מיעקב, שוב, המקרה של גר, זה יכול להיות גירושין, זה יכול להיות מוות, כן, הם כבר לא נשואים. אז בעצם קורה שיש סוויץ' כאן, כל אחד מתחתן עם האמא של השנייה, שזה של השני, שזה בעצם מותר לגמרי. אבל כאן נוצר הבעיה, הם מתו בלא בנים, חצרון ויוסף שניהם מתים. עכשיו מה קורה? יש להם שני אחים, דוד ושמואל, אנחנו לא יודעים אם הם בבנים של ראובן וחנה, או של יעקב ורחל, אז יוצא שזה חולץ לשתיהן, וזה חולץ לשתיהן, בגלל שיש ספק מי האח של יוסף ומי האח של חצרון. אז כל אחד כאן, גם דוד וגם שמואל, צריכים לחלוץ לאשתו של יוסף ולאשתו של חצרון. אז שניהם עושים חליצה לחנה, שניהם חליצה לרחל. עכשיו אחד מהם הוא הבן של רחל, ואחד הוא הבן של חנה. אז יוצא, נמצא כל אחד ואחד, חולץ לאמו מספק. אוקיי? זה המקרה הראשון שיצא שכל אחד חולץ. עכשיו המקרה השני זה טיפה יותר מסובך, כי יש שתי גרסאות. ולמרות שאני לא אוהבת לסבך אתכם, כאן נראה לי חשוב לצטט את שתי הגרסאות. אז גרסה ראשונה מופיעה בלשנה אחרינה ברש"י, שזה על פי הגרסה שנמצא בדפוס בגמרא שלנו, אבל לפני זה, שנגיע לזה בשני, יש גרסה שמופיעה בתוספתא, תוספתא מופיעה בדיוק את המקרה הזה, עם גרסה אחרת, ורש"י מצטט את זה בהתחלה, לכן נקרא את שתי הגרסאות, אוקיי? אז כאן המקרה לאחותו מספק, כיצד? אמו ואישה אחרת, אוקיי, שילדו שני נקבות במחווה, אז שוב יש יוכבד ואמרם, שהיו נשואים והולידו את משה, אבל עכשיו הם התגרשו, אמרם התחתן עם מישהו אחר, אוקיי, ושולה, והם מולידים ילד חצרון, ואז הם התגרשו, אוקיי, ושולה מתחתנת עם מישהו אחר, אוקיי, והיא מולידה ילד, נראה את זה בהמשך, אוקיי, ובצד השני יש אותו דבר, יש יעקב ורחל היו נשואים לבנימין, והם מתגרשים, ויעקב מתחתן עם לאה, האמת היא, זה לא חייב להיות שהוא התגרש מהאישה הראשונה בשני המקרים, האמת היא, כי הוא יכול להיות נשוי לשתי נשים, אבל זה כמו נשכח, כאילו זה לא קריטי, ובעצם יעקב מתחתן עם לאה, והם מולידים את ראובן, ואז לאה מתגרשת מיעקב, והיא מתחתנת עם דוד. כי אז בעצם, אני אתאר את זה במילים אחרות בעוד שנייה, אחרי שנראה את הלידות. ועכשיו, אמו ואישה אחרת שילדו שתי נקבות במחווה, כי זה נראה מאוד מסובך, אבל אני אגיד את זה במילים פשוטות יותר. יש לנו כאן בן, שזה העיקר שלנו יהיה ראובן וחצרון, אוקיי? שהם בעצם הבנים של אישה, אוקיי? שהייתה נשואה בעבר לגבר, ויש לגבר הזה ילדים מנישואין אחרים, והאימא שלהם גם התחתנה מישהו אחר בהמשך, ויש לה בת. אז בעצם יוצא שיש לו שני חצי, יש לו אח חצי מהאביב, זה יהיה חשוב לעניין דיני ייבום, ויש לו אחות מצד שני, שבעצם יש לו אותו אימא, אוקיי? אבל אין לו אחים כאן או אחיות עם אותו אימא ואבא. אוקיי? זה החלק המסובך בשלב הראשון כאן, לגבי כל הנישואין האלו. אז שוב, יש לו אח מהאבא ואחות מהאימא. אוקיי? אז לשני האחים אותו דבר, לחצרון ולראובן יש להם אח מהאבא ואחות מהאימא. עכשיו, האחיות התבלבלו. כאן בואו נראה מה קורה. הוא בא עכשיו, למה זה חשוב שיש להם חצי אח מהאב וחצי אחות מהאם? כי האח והאחות הם לא קשורים בכלל זה לזה. אין להם אותו אימא ואין להם אותו אבא, הם רק קשורים לחצרון וראובן, אבל הם לא קשורים זה לזה. אז עכשיו יש שתי בנות שנולדות, תמר ודבורה, אנחנו לא יודעים אם האימא, כאילו אם זה מלאה ודוד, או מיוסף ושולה. עכשיו, באו אחיהם שלא מאותו האם,
אז שוב, משה ובנימין, שהם האחים של ראובן מהאבא, הם לא קשורים משפחתית לתמר ודבורה בכלל. כן, חוץ מזה, שהאבא שלהם בהמשך התחתנה עם מישהי, המישהי הזאת התחתנה עם מישהו אחר בהמשך, והולידה ילד. אז אין להם שום קשר משפחתי, אז הם יכולים להתחתן איתם. אז הם נשאום, כן? אז משה התחתן עם תמר, ובנימין התחתן עם דבורה, ומתו בלבנים, ועכשיו יוצא שמשה ובנימין צריכים לעשות חליצה לתמר ודבורה, כן? ברור שבכל המקרים האלו אי אפשר לעשות אימון, כי אולי זה אחותו. אז חולץ לשתיהם, נמצא, כן, עכשיו, החולץ לשתיהן זה לא בדיוק בכמה מתחילים לראות את הבעיה בנוסח, כי כתוב חולץ לשתיהן, עכשיו הם לא חולצים לשתיהן, הם רק, עכשיו, מה ודאי? ודאי שיש להם אח מאותו האבא שהתחתן עם מישהי, אנחנו יודעים בדיוק עם מי הוא התחתן, עם תמר, נכון? אז משה התחתן עם תמר ובנימין עם דבורה, אז חצרון רק צריך לעשות חליצה, או יש טעות כאן, אוקיי, חצרון עושה חליצה לתמר, ורובן עושה חליצה לדבורה, סליחה שיש טעות, אני אתקן את זה אחרי השיעור, אבל בעצם, כן, חצרון עושה חליצה לתמר, שבעצם תמר היא אחותו מספק, אנחנו לא יודעים, אולי היא אחות, אולי היא לא. כן, וזה הבעיה השנייה כאן, כי כתוב חולץ לאחותו מספק, שזה בעיה הניסוח, למה? כי הוא לא חולץ לאחותו, ודאי מספק, כאילו, במקרה הראשון, כל אחד היה צריך לעשות חליצה לאימא, נכון? וזה מקרה שמישהו חולץ לאימא שלו בטוח, אבל מדין ספק, כי הוא לא יודע אם, כן, במקרה הקודם הוא חולץ לשניהם. כאן הוא לא חולץ לשניהם, הוא רק חולץ לאשתו של האח שלו, וזה אולי אחותו, כאילו זה ספק אחותו ולא אחותו מספק, ולכן בואו נראה את הגרסה השנייה. בגרסה השנייה יש לנו את יוכב ואמרם, הם מולידים שני בנים, משה ואהרון, אוקיי, והם מתגרשים, אמרם מתחתן עם מישהי אחרת, עם שולה, שוב לא חייב להיות שהם מתגרשו, והם מולידים את חצרון. עכשיו לחצרון יש שני אחים, זה מה שההבדל בין המקרה הקודם, יש לו שני אחים ולא אח אחד, ושני אחים מהאבא, ושולה מתחתנת עם יוסף, ונראה בהמשך שהיא תוליד בת מהזיווג, האחר ששוב זה חצי אחות כמו מקודם. עכשיו, יעקב ורחל מצד שני הם לא קשורים, הם הולידו בת, ושולה ויוסף מולידים בת. אז יש לנו שוב, חצרון באמצע יש לו חצי אחים מהאבא, וחצי אחות מהאימא, האחים והבת לא קשורים משפחתית, וכאן השינוי בנוסח. ובאו שני אחים מן האב, משה ואהרון עכשיו נשאום, הם מתחתנים עם שתי האחיות האלו, תמר ודבורה. מה קורה עכשיו? משה ואהרון מתים בלא בנים, ויוצא שחצרון עכשיו, מה ששונה במקרה הזה, בזיווג השני שדיברנו יש רק בת, אין להם בן. הבת הזאת התחתנה עם שני אחים של חצרון, ואז יוצא משהו יותר דומה למקרה הראשון, הוא חולץ לשתיהן. כי אז שני האחים שלו התחתנו עם שתי הבנות האלו, ונמצא חולץ לאחותו מספק, אוקיי? ואז הוא צריך לחלוץ גם לתמר וגם לדבורה, ואז יוצא שהוא באמת חולץ לאחותו מספק. אוקיי, בואו נעבור למקרה הבא. לביתו מספק, כיצד? אשתו ואישה אחרת, אז שוב יש לנו שתי נשים, אוקיי? כאן יש עוניה וכלב הם אחים, ויש לכלב אישה רחל. ראובן ושמעון אחים, ויש לראובן אישה שולה. Okay, אז בואו נראה איך מישהו יכול לחלוץ לבת שלו. אז אשתו ואישה אחרת ילדו שתי נקבות במחווה. אז שוב יש לנו בת שאנחנו לא יודעים מאיפה, כן? Okay? יש תמר ודבורה, האם הם הבנות של רחל וכלה או הבנות של שולה וראובן. ובאו אחיהם ונשאו. עכשיו, עתניאל ושמעון מתחתנים עם תמר ודבורה, okay? שזה או לא קשור אליהם בכלל, או זה אחיינית שלהם. עכשיו, אחיינית, מותר לפי ההלכה, לכן המקרה הזה יכול להתקיים. אז, ואז מתו בלא בנים, ואז זה מאוד פשוט, כלב צריך לעשות חליצה לתמר, כי היא נשואה לאח שלו, וראובן חולץ לדבורה, שהיא האישה של שמעון, וזה חולץ לביתו מספק, וזה חולץ לביתו מספק. עכשיו, שוב, לפי, כאן יש גם שני פירושים, אני לא אעבור שני פירושים, רק אעשה לפי הפירוש השני ברש"י,
כי גם רואים את אותה בעיה שהיה במקרה הקודם, שכל אחד חולץ רק למישהי אחת ולא לשתיהן, אז זה רק ספק ביתו. זה לא ביתו מספק, זה ספק ביתו, אולי היא הבת שלו, אולי לא, אנחנו לא יודעים. אוקיי, זה כל המקרים האלו. עכשיו נצטט עוד ברייתא, ועוד מקרה מוזר. תניא, היה רבי מאיר אומר, איש ואישה, פעמים שמולדים חמש אומות, זה מאוד מעניין, אפשר להוליד, זה לא בדיוק חמש אומות, אבל חמש סטטוסים שונים, ובואו נראה. כיצד, ישראל שלקח עבד ושפחה מן השוק, okay? יש לנו עבד ושפחה שהולידו שני ילדים, הם לא קשורים ליהדות עכשיו, okay? הם לא יהודים, הם לא, לא, לא כלום, אבל ישראל קונה את העבדים, okay? אז הם עכשיו עוד מעט יהפכו לעבדים קנעניים שלהם, okay? כי כדי להיות עבדים קנעניים צריכים להטביל אותם, כרגע הוא קונה אותם עם שני ילדים, כאילו עם הילדים, או אולי לא בדיוק קונה את הילדים, אבל הוא קונה אותם, ויש להם שני ילדים. עכשיו, כרגע יש להם שני גויים, אבל נתגייר אחד מהם. אז קודם הוא מגייר אחד מהילדים, או סתם כאילו מחליט להתגייר, נמצא אחד גר ואחד גוי. Okay, בעצם, כן, הילדים לא נקנו, אוקיי? Okay? אבל אחד מהילדים מחליט, אני רוצה להיות גר. אז יש לנו כבר שני סטטוסים שונים, גר וגוי, אוקיי? מעולה. עכשיו, התבילן לשם עבדות. הוא עכשיו עושה תפילה בעבד ושפחה, כדי שיהיו עבדים קנניים, אוקיי? ונזקקו זה לזה, זאת אומרת שהם הולידו ילד, והרי כאן גר וגוי ועבד, כי עבדים שמולידים עוד ילד זה העבד. אוקיי, אז יש לנו כבר שלושה. שחרר את השפחה, אם השפחה עכשיו משוחררת, הוא בא עליה העבד, עכשיו, העבד בעל שפחה שמשוחררת, היא כבר יהודיה. מה הסטטוס של הילד הזה? וכאן נראה שיש מחלוקת, כאילו לא נראה את זה, אבל אני אגיד לכם, יש מחלוקת בנושא. אבל הגמרא של הברייתא שלנו פוסקת בצורה מסוימת, שנראה את זה בהמשך. הרי כאן גר וגוי ועבד וממזר. Okay, הסטטוס של הילד שנולד מהזיווג של יהודיה עכשיו, כאילו המשוחררת, עם העבד, זה ממזר. שחרר שניהם, אבל אם הוא עכשיו משחרר את העבד גם, אז העבד גם משוחרר, אז שניהם יהודים, והסיען זה לזה, עכשיו הישראל שקנה אותם אומר, בואו תתחתנו, הרי כאן, גר וגוי ואבן וממזר וישראל. אז זה המקרה שמישהו יכול להוליד חמש אומות בעצם. אוקיי, הבא. יש מוכר את אביו להגבות את כתובתה. אוקיי? זה מעניין. אוקיי, רק שנייה, אני דילגתי על שורה. מי כמה שמלן? מה בא כל המקרה הזה ש... כן, מה זה? צחוקים כאלה שמישהו יכול להוליד חמש אומות? בשביל מה הביאו את המקרה הזה? כדי ללמדנו את ההלכה שראינו שעובד כוכבים בעבד הבא בישראל אבל לא ממזר, שלא כולם מסכימים עם זה, אבל כן ראינו שיש מחלוקת בנושא, אנחנו דווקא לא פוסקים ככה, אבל הברייתא הזאת רצתה להדגיש את הדעה שלהם, שזה באמת הבלה ממזר, אם זה עבד או עובד כוכבים הבא ישראל, זה הבלה ממזר. תנו רבנן, יש מוכר את אביו להגבות אמו כתובתה. קודם צריך קצת רקע, כשמישהו נותן כתובה לאישה, הנכסים שלו משועבדים לכתובה, זאת אומרת, אם הוא מת ואין לו נכסים, הרי אפשר להוציא משהו שהיה שייך לו מהנכסים שלו, שאולי הוא מכר למישהו אחר או משהו כזה, אפשר, כי הנכסים, מה שנקרא, משועבדים לכתובה, אוקיי? שזה יכול להיות גם להלוואה, הנכסים משועבדים, אם זה הלוואה בכתב, ולא הלוואה בעל פה. אז ככה. יש בוחר את אביו להגבות לאמו כתובתה, כיצד. אז יש לנו מקרה שישראל לקח עבד ושפחה מן השוק, כנראה בגלל זה הם מזכירים את זה כאן, כי זה עוד מקרה בדיוק כמו המקרה הקודם, שהוא קונה את העבדים האלו, עכשיו העבד והשפחה שייכים. ולהם בן, יש להם בן, ושחרר את השפחה, אוקיי, עכשיו היא משוחררת, אז היא יהודיה, הוא נשאה. וישראל עכשיו מתחתן עם מי שהייתה פעם שפחה, ויש לה בן מהעבד, אוקיי? והוא מתחתן איתה כי עכשיו היא ישראלית. אז עכשיו מה הוא עשה? כשהוא התחתן איתה, עמד וכתב כל נכסיו לבנה, זה לא שהוא חייב לעשות,
אבל לבן אדם הזה כנראה רצה לשכנע אותה להתחתן איתו, ואמר, כל הנכסים שלי ילכו לבן שלך, אוקיי? כלומר, כשאני מת, את יכולה לקבל את כל הנכסים ולהעביר אותם לבן. נמצא, זה מוכר את אביו להגבות לאמו כתובתה. אוקיי, כאן, מה יוצא? כאילו עכשיו, מה עם הנכסים של ישראל? העבד. העבד הוא הנכס שלו. אז עכשיו, בעצם הישראל הזה הבטיח לשפחה את העבד, כן, שהיא פעם הייתה, היה לה בן איתו. אז עכשיו, הבן הזה, הוא יכול, כשישראל מת, הוא מגיע לו כל הנכסים. אז עכשיו, בגלל שמגיע לו כל הנכסים של ישראל, ובואו נגיד שלישראל הזה אין כסף, הוא יכול למכור את האבא שלו, כי האבא שלו, זה מה שנקרא נכסים משועבדים לכתובה, הוא יכול למכור את אבא שלו כדי לגבות לאמו כתובתה. אוקיי? זה יוצא משהו מוזר, כדי לקבל את הכתובה של אמא, הוא יוצא שהוא מוכר את אביו. קצת מקרה ממש מוזר. והגמרא בעצם מגיבה ואומרת, מהי כמה שמונה? מה בא המקרה הזה ללמדנו שוב? הם לא חושבים שסתם הגמרא רצתה להעלות נושאים מוזרים כאלה, אלא הם רוצים ללמד אותנו הלכות, איזה הלכות? שכולה רבי מאירי, ועבדי מטלטלי, ומטלטלי משתבדי לכתובה. רוצים להגיד, אוקיי, ונראה שתי גישות, אחד זה שזה הולך לפי גישת רבי מאיר, יש מחלוקת בכלל מה הסטטוס של עבדים. עכשיו, בדרך כלל, כשאנחנו מדברים על נכסים, וכאן אנחנו סוטים מהנושא שלנו של דיני אישות, ועוברים לנושא שיותר מתאים בבבא קמא ובבא מציעא, וכאלה דברים לגבי יותר בבא מציעא, לגבי ממון של אנשים, הרי יש לנו עניין כאן, האם עבדים נחשבים כמטלטלים, דברים שזה, כן, שאפשר להעביר אותם ממקום למקום, או כמו קרקע, אוקיי? קרקע לא זז בכלל. אז יש דינים שונים, לגבי קרקע ומטלטל, בדרך כלל קרקע זה מה שמשועבד לאיזשהו חוב, כי זה קרקע, כמו בימינו, נכון? אם אתם לא מחזירים כסף ויש לכם משכנתה, אז יכולים לקחת את הבית שלך, נכון? אז זה מקרה דומה, כן? שקרקע משועבד בדרך כלל, אבל מטלטל הם בדרך כלל לא משועבדים לחובות, אוקיי? לכתובה לדוגמה. אז מה הם באים להגיד כאן? פי רבי מאיר, עבדים הם כמו מטלטלים. עכשיו, עבדים לא בדיוק זה ולא בדיוק זה, נכון? הם לא בדיוק מטלטלים כי הם אנשים, זה לא שאני יכולה להרים אותם ולהביא אותם ממקום למקום. מצד שני, זה לא בדיוק כמו קרקע שלא זז בכלל. אז השאלה מה הסטטוס? אז פי רבי מאיר, עבדים כמו מטלטלים, אבל הוא סובר כנראה שמטלטלים כן משועבדים לכתובה, למרות שבדרך כלל זה לא משועבד לכל, דווקא לכתובה כן. בבית אמא, הקמש מלן עבדה כמקרקי דם. או, אולי זה בא להגיד לפי הדעה שחולקת הרבי מאיר, שעבדים הם כמו קרקע, ולכן הם משועבדים לכתובה. אבל מטלטלים לא משועבדים לכתובה. אז או שזה בא ללמדנו זה, או שזה בא ללמדנו זה, האמת היא בסופו של דבר, זה בא ללמדנו בכל מקרה, שעבדים משועבדים לכתובה. או בגלל שהם מטלטלים ומטלטלים משועבדים לכתובה, או בגלל שהם קרקע, נחשבים כקרקע, ובגלל זה משועבדים. אוקיי, בואו נמשיך הלאה. האישה שנתערב לדה בבלד קלטה. עכשיו אנחנו במשנה חדשה, ועוד מקרה טיפה מבבל. אוקיי, יש אישה, אוקיי, בואו נתחיל, אופס, סליחה. נתחיל עכשיו מ... סליחה, עזרתי בטעות. אוקיי, יש לנו לאה עם שני בנים ראובן ושמעון. Okay. האמת היא, יש שני בנים כאן, זה לא כזה קריטי, זה יכול להיות בן אחד, אבל בלשון המשנה זה רבים, אז שמנו ברבים, אבל זה בעיקר בן אחד שחשוב לנו. הוא התחתן, ראובן התחתן עם יעל, והם מולידים ילד שאול. אז בעצם מה שנראה עכשיו, שיש לנו אישה וקלטה, שזה לאה ויעל, ושניהם האישה שנתערב ולדה בבלד קלטה. אוקיי, אז הבן שלה ראובן נשוי ליעל, וליעל יש בן שאנחנו לא יודעים האם הבן, כאילו הבן שלה התבלבל עם הבן של חמותה, אוקיי? שזה אח לראובן, אוקיי? אז יש לנו, וגם ליעל יש בן שאול, וליעל ושמעון שאול, אז לא יש אח,
מאמו, כן? ורובן ושמעון יש אח. אז עכשיו, יש לנו בעיה כאן, אוקיי? והבן הזה זה גם בן ליעל ורובן ביחד, נכון? אז בעצם, גם לעניין ייבום, הוא האח של שאול לגמרי, והבן של לאה הוא גם האח של רובן ושמעון. הגדילו את הערובות, שזה לוי ודוד, ואנחנו לא יודעים למי הם שייכים, ליעל או ללאה, כן? לחמותה או לקלתה. אז עכשיו, ומתו בני הקלה, אוקיי, אז סליחה, רק שנייה, ונשאו נשים, אוקיי, הם נשאו נשים, כן, מיכל ותמר, ומתו. עכשיו, לוי ודוד מתים, ועכשיו האחים שלהם צריכים לעשות ייבום, מה הבעיה? שלא יודעים האם האחים שלהם, כן, האם האח של לוי הוא רובן, הם רובן או שמעון, או שאול. אז מה עושים? בני הקלה, אוקיי? אז זה שאול, אוקיי? זה יכול להיות גם עוד בנים, לא משנה. חולצים ולא מייבמים, אוקיי? שאול, הבן של יעל, חייב לעשות חליצה ולא ייבום, אוקיי? הוא חולץ לשתיהן. למה? שהוא ספק אשת אחיו, כן? אולי הוא האשת אח, ואז הוא חייב ביבום, אבל ספק אשת אחי אביו. נכון, יכול להיות שהוא האח של האבא שלו. סליחה, האישה של האח של האבא שלו. נכון? עכשיו, זה אסור, זה אחד מהעריות. אז לכן הוא רק יכול לעשות חליצה. אבל בני הזקנה, שזה בני החמותו, כן? אז יש שתי אפשריות כאן, או חולצים או מייבמים. אוקיי? אז שמעון או ראובן, זה יכול להיות, כן, זה יכול להיות או זה או זה, חולצים לתמר ולמיכל, אוקיי? למה? חולצים או הם יכולים גם, הוא יכול לייבם את תמר ומיכל, למה? שהאישה הזאת היא או ספק אשת אחיו, שזה ברור שהוא יהיה חייב ביבום, כי הוא היה נשוי, כן, בוא נגיד שלוי היה אח של שמעון, אז הוא היה יכול לעשות ייבום לאשתו, או אשת בן אחיו, או האישה של הבן של האח שלו, כן? כששמעון הולך לעשות ייבום, הרי שאול הוא הבן של האח שלו. עכשיו, זה בעצם מותר בזה, כן? הוא גם מותר באחיינית שלו, ובטח גם באשת בן אחי. אז אם כן, יש לנו אופציה גם לעשות ייבום וגם לעשות חליצה. אוקיי? אז זה המקרה. מתו הקשרים. עכשיו המקרה ממשיך. מה אם הקשרים מתו? עכשיו, קשרים זה לא שמוזר, גמרא תשנה את זה בהמשך. אבל אם רובן היה נשוי ליעל, שמעון לדנה ושאול למירב, כל אחד נשוי, ובואו נראה מי מת כאן, כן, ואז מולידים עוד ילד, כן, יש עוד אח ספק, ושוב אנחנו לא יודעים למי הוא שייך, ושמעון ושאול מתים, אוקיי, הם אלו שעשו חליצה ויבום במקרה הקודם. עכשיו, במקום של לוי ודוד מתים, דווקא הדוד והאחיין מתים. אוקיי? עכשיו, מה קורה? אז התערובות לבני הזקנה, מה עושים התערובות? לוי ודוד, מה הם עושים? אז הם עושים, כן, חולצים ולא מייבמים. עכשיו, אז לאשתו של שמעון, אוקיי? כששמעון או ראובן, זה יכול להיות גם, מת, אז מה עושים לוי ודוד לדנה, לאשתו של שמעון? חולצים ולא מייבמים, למה? כי זה ספק אשת אחיו, או ספק אשת אחי אביו, נכון? כי אולי הם אחים של שאול, ואז בעצם שמעון הוא הדוד, ואסור להתחתן עם האישה של הדוד. ולכן הם עושים חליצה. אבל כאן זה בדיוק הפוך מהמקרה הקודם. לבני הקלה, אוקיי, למירב, שזה אשתו של שאול, הכי צעיר כאן, כן? אחד חולץ ואחד מייבם. נכון? אז לוי חולץ למירב, אז דוד מייבם את מירב, כן? או הפוך, אבל החשוב שחליצה עושים קודם, וזה נראה בגמרא בהמשך כאן, וזה תמיד ככה, שתמיד צריכים לעשות ייבום רק בסוף, כי אם הוא עושה, אם הוא עושה ייבום בהתחלה, אולי זה לא זאת שהוא היה אמור ליבם, ואם כן, מה קורה? אולי הוא לא היבם, אם כן, הוא בעצם מתחתן עם אישה שלא יכולה לצאת לשוק, כן, להתחתן עם כל אחד, אז לכן הראשון עושה חליצה, אם הוא זה שהיה צריך, אז מעולה, והשני יכול להתחתן איתה, או הוא לא היה היבם, ואם כן, השני היבם, ומעולה הוא עושה ייבום, אבל רק, כן, אחרי שהראשון חולץ. אוקיי, כהנת, שנתערב לדע בבלד שפחתה.
עכשיו המשנה ממשיכה עם עוד מקרה. יש אישה שנשואה לכהן, והוולד שלה שהוא כהן, מתערב עם הוולד של השפחה שלה. עכשיו, כן, אפשר להבין, הם באותו בית, כן, והוולדות מתערבבות. עכשיו יש בעיה גדולה, כי הוולד או עבד או כהן. זה נורא מבבל. אז כל מיני דינים. הרי אוכלים בתחומה, שניהם יכולים לאכול בתחומה, למה? כי גם עבד בתוך בית של כהן, כן, הוא הנכס של הכהן, הוא מותר בתחומה, וברור, כהן יכול לאכול תחומה. חולקים חלק אחד בגוף. רק כשהם הולכים לגורן, קבל תחומה, הם רק מקבלים חלק אחד, נדבר בגמרה על למה רק מקבלים חלק אחד, ואינם מתאמים למתים, כי אסור להם לתאמה למת, כי הוא ספק כהן. ואין עושים נשים בין קשירות בין פסולות, עכשיו הם מאוד תקועים מבחינת נישואים, זה כמו חצי עבר חצי בין חורים, נכון שלא יכול להתחתן, זוכרים את המקרה הזה? אז עכשיו יש לנו עניין, כי מה? הם, אם הוא כהן, הוא יכול להתחתן עם אישה, רק לנשים שמותרים לכהנים. אם הוא עבד, הוא לא יכול להתחתן עם אישה יהודיה, כי עבד אסור, נכון? ואם הוא כהן, הוא לא יכול להתחתן עם מי שעבד יכול להתחתן איתה, אז אנחנו, כן, שזה רק שפחה, אז אנחנו תקועים, והבן הזה לא יכול להתחתן עם אף אחד בגלל הספק. הגדילו התערובות ושחררו זה את זה, כי אם הם גדלים ומשחררים זה את זה, נושאים נשים, ואז בעצם יש לנו עכשיו ישראל וכהן. עכשיו אנחנו לא יודעים מי זה מי אבל. אז אם כן, שוב, מבחינת החומרות של כהנים, בעצם אנחנו נגיד את זה במילים פשוטות, הוא ספק כהן, אז צריך להחמיר. נושאים נשים ראויים לכהונה, אז אי אפשר לדוגמה עם גרושה. ואין מתאמים למתים, בגלל אולי הם ספק כהן, אז אסור לתאמה למת, ואם נתאמו, אינם סופחים את ה-40, מצד שני הוא לא ודאי כהן, ואם כן, אם הוא כן נתמה למת, בדרך כלל חכמים באים ונוצאים לו מלכות, אי אפשר לתת מלכות בגלל שלא בטוח שהוא כהן. אז אסור לעשות משהו, כן? משהו אקטיבי, כאילו להתייחס אליו כאילו כהן בדם. ואינם אוכלים בתחומה, אוקיי? לא אוכלים תחומה. ואם אכלו, אוקיי, עכשיו הם לא יכולים לאכול תחומה, כי אחד הוא ספק ישראל, הוא כבר לא עבד בבית של הכהן. אם אכלו, אינם משלמים כמר וחומש. עכשיו חוזרים לדיני ממונות, התחלנו קצת היום דיני ממונות, גם כאן יש לנו בעיה שמה, אם הם אכלו בתחומה, ואולי הוא ישראל, אבל אולי הוא כהן, עכשיו יש לנו כלל, המוציא מחברו עליו הראיה, אז אם מישהו רוצה לחייב אותו, לא בטוח שהוא באמת לא כהן, ולכן הוא לא צריך לשלם את הכנס, שמשלם זר שאכל תחומה, כי אולי הוא כהן, ואז לא, אין צורך. ואינם חוקים על הגורן, אסור לחלק להם תחומה בגורן, כי אחד הוא ספק, אחד הוא כהן, אחד הוא ישראל, אז אי אפשר לחלק להם, כי כל אחד ספק ישראל. ומוכרים את התחומה והדמים שלהם. כן, מה זה אומר? מוכרים, אם, עכשיו, הוא ספק כהן, ספק ישראל. אז הוא מפריש תחומה מהדברים שלו, מהיבול. אבל הוא לא צריך, בגלל שזה עניין כספי, הוא לא צריך לתת את זה לכהן. אז עכשיו יש על זה שם תחומה, אבל אולי הוא ישראל ולא יכול לאכול. אז מה הוא עושה? הוא מוכר את זה לכהן. והדמים שלהם, ואז כל הכסף שהוא הרוויח, זה כסף שלו, כי בעצם הוא יכול להיות שהוא כהן, אז בדיני ממונות, בעצם בספקו, הוא מקבל את הכסף, כי הכסף בידיים שלו בעצם. ואין חוקים בקודשי המזבח, הם לא יכולים לקבל דברים מהקורבנות, כי ספק לא כהן, ואין נותנים להם קודשים, לא נותנים להם בהמות להקריב, כן? כי שוב, הם לא יכולים לעבור במקדש, ואין מוציאים שלהם מידיהם, כי אבל אם יש להם דברים, אוקיי? רש"י אומר, אם היו חייבים חטאת או אשם או עולה, לא כופין אותם לתיתן לאנשי משמר, ולהיות עבודתם באורם לאנשי משמר, כי כל אחד, שוב, זה עניין כספי, בדרך כלל נותנים את זה לאנשי משמר, והם מקבלים את הבשר, אבל הוא יכול לטעון, אולי אני כהן, ולכן הם לא יכולים לקבל את הבשר שמי הקורבן שלו. ופטורים מן הזרוע לחיים ומן הקיבה, שוב זה משהו שבכל בהמה היו שוחטים, לא אפילו לא בבהמות הקרבה, אלא שחיטה רגילה, היו נותנים מתנות אלו לכהן, אז שוב זה עניין ממוני, הוא לא צריך לתת לכהן, כי אולי הוא כהן, הוא יגיד לכהן, בוא תוכיח שאני לא כהן, אי אפשר להוכיח כי לא יודעים.
ובחורו ירואה עד שיסטה. אם יש לו בחור בדרך כלל, הוא היה צריך להקריב את זה בבית המקדש. עכשיו הוא לא כהן, אז הוא לא יכול להקריב. מצד שני, הוא לא חייב לתת את זה לכהן, כי ספק אולי הוא הכהן. ולכן משאירים את זה לראות עד שיסטה, עד שיפה במום, ואז הוא יכול לשחוט את זה ולאכול. ונותנים עליו חומרי כהנים וחומרי ישראלים, את זה נצטרך להבין בגמרא בהמשך, כי מה, לא כתבנו את כל החומרות כבר, כאילו מה עוד אפשר להוסיף, מה המטרה של המשפט הזה, רק בהמשך נגיע. אוקיי, נתחיל עכשיו עם הגמרא. אז קודם, כן, אולי לא תזכרו, היינו במקרה שאישה שנתערב ולדה בוולד קלטה, ואז אמרנו מה אם מתו הקשרים. אז עכשיו הגמרא אומרת, מתו הקשרים, אלא הנך משום דיארד להו, הבלו פסולים, מה זה אומר? הקשרים, ואלו שהתערבו היו פסולים, זה די מוסר, זה לשון מוסר, אז אמרה, פאפה אמא ומתו הוודאים, כן, זה טעות כאן בלשון, זה לא אמור להיות הקשרים, זה אלו שוודאים, שאנחנו יודעים בדיוק מי האמא ואבא שלהם, לעומת אלו שבתערובת, כן, התערבבו. לבני קלה אחד חולץ, אז זה מה שגם הזכרתי מקודם, דווקא מחלץ והדר ייבומה, כשיש אפשרות לעשות ייבום אבל קודם, חוצים מספק, אבל ייבומה ברשע לא, זה כפר גבי, יבמה לשוק, כן? אסור לעשות ייבום קודם, כי אז הוא בעצם מתחתן עם מישהי, שאולי אם היא לא היבמה, הרי היא היבמה של השני, והיא חייבת בייבום, ואי אפשר לייבם אותה, כי שוב, כשהוא מייבם אותה, או סתם זה נישואין עם איזשהו אישה רנדומלית, כן? או זה היבמה שלו. אז אם זה באמת לא היבמה שלו, זה יהיה בעיה לעשות ייבום לפני שהראשון חולץ. אז קודם עושים חליצה, ואז ייבום זה דומה בכל המקרים שראינו כזה. כהן שנתערב. ככה פשיטה. אז כן, אם זה כהנת שנתערב לדי עם הוולד של השפחה, מה זה אומר שהם מקבלים חלק ככה בגורן? אז אומרים, מה זה די פשוט? אז אומרים לו, הם החלק כאחד, כאילו הם מקבלים חלק ככה בגורן ביחד, רק אם הם באות ביחד לבית הגורן, אם הם באים ביחד לבית הגורן, הוא והעבד, אוקיי, וכאן נראה, סנן, וכאן זה סוגיה מאוד מאוד מעניינת לגבי חלוקת התרומה בגורן, אוקיי, אז בואו נראה. תנן, כמאן דאמר, אין חוקים תרומה לעבד, אלא אם כן רבו אמו. כמה שזה בא להגיד, שני הבנים האלו, אחד כהן, אחד עבד, אבל אנחנו לא יודעים מי זה מי. אם הם רוצים לעמוד בתור ולקבל תרומה, הם רק יכולים כשהם ביחד. למה? כי אחד מהם עבד. עכשיו, עבד לא יכול לקבל, נראה שיש מחלוקת בנושא, לא יכול לעמוד בתור לקבל תרומה, אוקיי? אלא אם כן הוא יחד עם האדון שלו. אז אם הם ילכו יחד, הם שניהם יכולים לקבל. אם לא ילכו יחד, כל אחד ספק עבד ולא יכול לקבל. למה? דתניא, אין חוקים תרומה לעבד, אלא אם כן רבו אמו, דברי רבי יהודה. רבי יוסי אומר יכול, שיאמר, אם כהן אני, תנו לי בשביל עצמי, אם עבד כהן אני, תנו לי בשביל רבי. הרי בכל אופן מותר לו תרומה, אז למה הוא לא יכול לעמוד בתור? הוא יגיד, או שאני כהן, ואני מקבל בשביל עצמי, או שאני העבד. כן, בוא נגיד ככה, האדון לא תמיד רוצה לעמוד בתור, אז הוא ישלח את העבד שלו לקבל את התרומה, מה הבעיה? כן, אז הוא יכול להגיד, אם אני עבד, אני מקבל בשביל האדון שלי. אז למה לא מחכים לו תרומה? כאילו לרבי יוסי, אין בעיה בכלל. אז המשנה, כנראה דוברת בשיטת רבי יהודה, שרק כאחד הם יכולים, כי הוא לא יכול לבד. עכשיו, מה כל העניין כאן? כאן זה נושא מאוד מעניין. במקומו של רבי יהודה, וכאן נראה למה הוא לא אפשר, היו מעלים מתחומה ליוחסים. זה אומר, אם מישהו רוצה להגיע לבית הדין ולהתחתן ובודקים את הרקע שלו, האם הוא עבד ואז לא יכול להתחתן, האם הוא כהן, כן, האם הוא ישראל ויכול להתחתן, בודקים, כאילו מקבלים עדות, אני ראיתי אותו עומד בתור לבית הגור, כן, בבית הגרנו. אם כן, ידוע לי שהוא כהן ולא עבד, כן, או לא, אין לו פסול ייחוס אחר. עכשיו, אם מי שעומד בתור, כן, חושבים שהוא כהן ואז מעידים עליו בבית הדין ומקבלים את העדות הזו, אז אסור שעבדים יהיו בתור, כי מישהו יגיד, ראיתי אותו בתור, ואם כן הוא יכול להתחתן, ועבד מתחתן עם ישראל, וזה מאוד בעיה, עם ישראלית, וזה מאוד בעיה. אז במקומו של רבי יהודה דווקא היו מקבלים עדות כזאת, ולכן הוא לא אפשר לעבדים להיות בתור, אלא אם כן עם האדון. אז אם עם האדון, אז כולם ידעו, הוא העבד והוא האדון, אבל אם הוא עומד לבד, יחשבו שהוא כהן. במקומו של רבי יוסי לא היו מעלים מתחומה ליוחסים. למה אין לרבי יוסי בעיה שעבד יעמוד בתור? כי לא היו מקבלים עדות כזאת להתיר מישהו להתחתן על פי זה שהוא עמד בתור.
זה מאוד מעניין לחשוב, כן, זה שהוא אמר בתור, האם זה היה מספיק כדי להגיד הוא כהן או לא, ואז זה משפיע, אם כן מקבלים עדות כזאת, אז דווקא צריכים להחמיר, ויכול לעמוד בתור, אם לא מקבלים עדות כזאת, אז לא צריכים. וכאן נראה סיפור, תני, אמר רבי אלעזר בר צדוק, מימי לא העדתי אלא עדות אחד, רק העדתי על בן אדם פעם אחת בחיים שלי, והעלו עבד לכהונה על פי, ועל פי מה שאמרתי, הם טענו שהעבד הוא כהן, כי אני אמרתי, ראיתי אותו עומד בתור, בבית הגרנות, וחיתנו אותו עם אישה, כן? יהודיה, וואו. אז הגמרא אומרת, העלו סגדת, מה באמת? מהעדות שלך הם באמת נישאו אותו? השתה בהמתן של צדיקים, כאן זה טיעון מעניין, בהמתן של צדיקים, אין הקדוש ברוך הוא מביא את הקלה על ידה, מדובר, אולי תזכור את הסיפור, החמור של פנחס בן יאיר, הוא בעצם, לא, החמור שלו לא היה מוכן לאכול טבל, והוא לא אכל ביבול שלא הופרשו תומות ומסרות, כאילו זה היה משהו ניסי כזה, שאפילו החמור לא היה מוכן לעשות עבירה, אז אומרים, הרי בטח, הקדוש ברוך הוא עזר לו שלא יעבור על עבירה, אז צדיקים עצמם לא כל שכן, אז ברור שכשמדובר בבני אדם ובצדיקים, הקדוש ברוך הוא לא יביא את הקלה על ידי רבי אלעזר בר יוסף, בר צדוק, ואם כן ברור שלא נישאו אותו על פי העדות שלו, אלא הם מתקנים ואומרים, ביקשו להעלות עבד לכהונה על פי, okay? רצו לעשות, אבל בסוף הצליחו לא לעשות, אבל כמעט גרמתי לבעיה לפי התיקון של הגמרא, אחת הבאת רידי רבי יוסי, ואז הבאת הבאת רידי רבי יהודה. וכאן אנחנו רואים את הבעייתיות, שיש מדיניות אחרת בעיר אחר, דווקא הוא ראה אותו במקום של רבי יוסי, ששם לא מעלים מיוחסים לתרומה, לנישואין, אבל, כן מתרומה ליוחסים, אבל הוא הלך והיא במקומו של רבי יהודה, שכן היו, okay? ובעצם בגלל שהוא היא במקום הלא נכון, כאילו הוא עשה ערבוביה, ואז פתאום התברר להם שהוא היה מהמקום שהוא העיר על המקום של רבי יוסי, ושם עבדים כן היו, ואז אמרו, יכול להיות שהוא עבד, אנחנו לא נקבל את העדות. אבל כמעט קיבלו, כי הוא העיד דווקא במקומו של רבי יהודה, וכמעט גרם לבעיה, לפחות לפי התיקון של הגמרא. אולי הוא באמת גרם לבעיה, אנחנו לא בדיוק יודעים. אוקיי, אם כבר אנחנו מדברים על בית הגרנות, ומי כן יכול לעמוד בתור ומי לא, נתחיל את הברייתא ונסביר את כל זה מחר. עשרה אין חוקים לתרומה בבית הגרנות, ואלוהן חירש, שוטה וקטן, טומטום אנדרוגינוס, עבד אישה, ערל, טמא, ונושא אישה שאינה הוגנת לו, וכולם משגרים להם לבתיהם, אוקיי, עושים, כאילו, כן, משלוח הביתה, רק לא יכולים לעמוד בתור, אוקיי? לכל זה נגיע מחר, אוקיי? חוץ מטמא ונושא אישה שאינה הוגנת לו, שאפילו הם לא משגרים להם לבתיהם, כל הדינים האלו ומה הבסיס לזה, נראה בשיום מחר, שיהיה יום טוב לכולם.